שלום וחנוכה שמח לכולם אני, אני מצטער שאנחנו נפגשים בנסיבות שבהן צריך לדבר על מה שאנחנו מדברים אבל גם אנחנו חלק מההיסטוריה היהודית ואנחנו חוזרים, על, חוזרים פה על ריטואל שיהודים לאורך הדורות נאלצו לעשות אותו לא מעט פעמים וכאשר אנחנו חושבים על, ה, על הרגע הזה בחיינו ובחיי האומה שלנו ועל סוג ההתמודדות שאנחנו צריכים להתמודד אז, אז לפעמים דווקא טוב לרגע לנשום להישען לאחור ולהיזכר שסוג הדילמות האלה וסוג המשברים האלה הוא לא חדש לנו זה מצער אבל הוא לא חדש לנו ושהעם היהודי בהרבה מאוד מקרים ידע למצוא את הכוחות להתחדש להתרענן להתגבר לצאת ממשברים ולהמשיך בדרכו זו כמובן אה, אה, לא נחמה לכולם ו, ולא נחמה מלאה בכל מקרה אבל יש בזה מידה של נחמה שכאשר אנחנו מרגישים שאנחנו חלק מסיפור גדול יותר מאיתנו אנחנו יודעים שאפשר להישען על ההיסטוריה הזאת ואפשר לשאול ממנה כוחות אה, כמה דברים כלליים בכלל על, על סוג כזה של משברים בחיי האומות. קודם כל הדבר הכי חשוב לזכור ברגע הזה אנחנו בערך חודשיים חודשיים וכמה ימים לתוך המשבר בשישה באוקטובר כולנו חשבנו שאנחנו במשבר אבל משבר אחר לגמרי גם את זה צריך לזכור אנחנו עושים תחזיות ואנחנו בין השישה לאוקטובר לשמונה באוקטובר גילינו שכל מה שאנחנו חושבים יכול להשתנות ולהתרסק ביום אחד זה דבר שצריך לזכור גם היום, כי גם היום כשנדמה לנו שאנחנו יודעים איפה אנחנו, אנחנו עשויים להתעורר מוחרתיים ולגלות שאנחנו במקום אחר לגמרי ממה שחשבנו. זה אחד מהלקחים שבני אדם נוטים לשכוח אותם מהר, אבל חשוב מאוד שיהיו נוכחים ברגע הזה. כל מה שאנחנו מדברים עליו בפורומים כאלה או במפגשים, או גם כאשר יושבים בפורומים של מקבלי החלטות, אנחנו נמצאים כרגע בעידן ובתקופה שהיא תקופה של אי ודאות גדולה אנחנו בתוך אירוע שהוא עדיין בעיצומו ולגזור כרגע מסקנות נחרצות על השאלה מה האירוע הזה יחולל בעם היהודי או במזרח התיכון או איפה שזה לא יהיה כאשר אנחנו בתוך תוכו של האירוע זה יהיה מוקדם מדי וזה יהיה סימן לזה שלא למדנו לקח כלומר אם, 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 אם למדנו לקח אז בואו לא נקפוץ למסקנות כי אחד הלקחים המובהקים של השבעה באוקטובר זה לא לחשוב שאנחנו יודעים הכל אלא תמיד לזכור שאנחנו עשויים להיות מופתעים אז אנחנו בתוך האירוע וברור לגמרי שהאירוע הזה א' לא ברור לגמרי אבל די ברור שהאירוע הזה לא נגמר מחר בבוקר אלא מתגלגל לעוד זמן וברור שבזמן שהוא מתגלגל הלאה כל מיני דברים יכולים לשלוח אותו להרבה מאוד אפשרויות שונות. אני, אני אתן לכם את הדוגמה שהכי קל להשתמש בה. יש הבדל מאוד גדול בין מצב שבו אנחנו נחלצים מהמשבר או מסיימים את המשבר בעוד חודשיים או שלושה כאשר יש לנו תחושה חזקה וברורה שישראל ניצחה במלחמה חמאס לא שולט בעזה, הגבול יחסית בטוח, השגנו הסדר דיפלומטי כזה או אחר בדרום לבנון שמאפשר גם לתושבי הצפון לחזור כלומר אם אנחנו גומרים את המלחמה הזאת בתחושת הישג זה סוג אחד של תסריט והוא מוביל לעתיד חלופי מסוג אחד לעומת זאת אם אנחנו מסיימים את המשבר הזה וגם זאת אפשרות שצריך לקחת בחשבון בתחושה של דשדוש או החמצה או חצי הישג או חלילה כישלון אני מקווה שלכישלון לא נגיע אבל תחושה של חצי הישג אנחנו יודעים שמלחמות לא תמיד מסתיימות כתוכנית כבקשתך יכול להיות מצב שבו אנחנו, היציאה מהמשבר תהיה הרבה יותר איטית הרבה יותר חמוצה והרבה פחות, הרבה פחות מסודרת כמה דברים שאנחנו יכולים לראות ואני אדבר פה אני אנסה לדבר גם על ישראל וגם על העם היהודי במקביל למרות שהדברים הם לא תמיד חופפים בחלק מהמקרים הם חופפים כמעט לגמרי וזה מעניין לראות ובחלק מהמקרים הם לא לגמרי חופפים אז אני אתחיל בדבר שהוא שיש בו חפיפה מאוד גבוהה בין מה שקורה בישראל לבין מה שקורה בקהילות יהדות העולם הדגש על ביטחון היהודים עלה בבת אחת מכל אחד תלוי במקום שהוא יושב בו אבל נגיד משלושים למאה כלומר אין היום כמעט שום דבר בשום קהילה בעולם שמקבל נוכחות יותר חזקה ברורה ומודגשת מביטחון היהודים עכשיו אתם יכולים להגיד טוב תמיד אנחנו רוצים ביטחון ליהודים נכון תמיד אנחנו רוצים ביטחון ליהודים אבל כאשר אנחנו מרגישים בטוחים אז אנחנו מרשים לעצמנו לפעמים לקחת כל מיני סיכונים קטנים או, או, או לשנות קצת את סדר העדיפויות באופן שבו נאפשר לדברים אחרים לתפוס מקום יותר גבוה. ברגע שהביטחון, תחושת חוסר הביטחון שלנו כיהודים ותחושת הצורך לספק ביטחון של הקהילות, של ההנהגות, היא כל כך ברורה, הדבר הזה דוחק הצידה כמעט כל עניין אחר. זה דוחק הצידה כמעט כל אפשרות לקחת סיכונים ולמעשה מחייב אותנו כיהודים אפילו לדרוש או לתבוע שולי ביטחון מאוד רחבים כלומר לא יודע אם אנחנו חברים בקהילה ועד עכשיו הייתה דלת ביטחון אחת והיא נראתה בסדר אז עכשיו אנחנו נרצה לעבור מדלת אחת לשתי דלתות נרצה עוד שולי ביטחון בדוגמה הישראלית נניח אנחנו מתפרסם בימים האחרונים שצהל שוקל רצועת ביטחון לאורך, לאורך הגדר עם עזה כלומר מה זה רצועת ביטחון אנחנו נעשה קילומטר פנימה או שתי קילומטר פנימה שאי אפשר יהיה בכלל לדרוך בהם למה? כי אתה רוצה שולי ביטחון כי אתה כבר לא סומך על הגדר שתגן עליך ואתה לא מוכן לקחת סיכונים חוסר נכונות לקחת סיכונים בנושא ביטחון של יהודים זה יאפיין את מדינת ישראל בוודאי ואני חושב שחלק גדול מהקהילות היהודיות בעולם בשנים הקרובות זה דבר שתהיה לו השפעה על הקצאת משאבים קודם כל כלומר ברור לגמרי שכאשר מסתכלים על העוגה התקציבית יצטרכו לנגוס בדברים אחרים במידה מסוימת כדי להקצות יותר להרחבת שולי הביטחון וגם מבחינה תודעתית יש לזה משמעות, עכשיו המשמעות של זה מבחינה תודעתית היא משמעות, היא מייצרת מתח שהוא מתח שצריך לנהל אותו, מהו המתח הזה? המתח, אנשים רוצים להרגיש בטוחים, אנשים רוצים לחיות, אנשים רוצים להרגיש שהם יכולים לנהל את היומיום שלהם באופן שהוא לא מאוים, במצב שבו יש איום כל כך ברור על היהודים שוב בארץ ואיום מתגבר גם בהרבה מאוד קהילות בעולם התגובה האפשרית היא אחת משתיים תגובה אחת היא להתבצר להגיד היי okay, סיגל מה נשמעת? Okay. אנחנו נהיה יותר חזקים אנחנו נשקיע יותר משאבים אנחנו נקים ארגונים חדשים אנחנו נייצר חומות חדשות להגנה מפני מפני הגורמים העוינים שרוצים לאיים עלינו, זאת אפשרות אחת להתבצר, האפשרות הזאת, אני, אני אומר את זה, זה לא נעים לומר, אבל, אבל צריך להבין שזאת אפשרות שמחזקת במידה מסוימת את הקהילה, האנשים שהדבר הזה חשוב להם, אנחנו רואים את זה גם בישראל עכשיו, ישראל שהייתה מאוד שסועה פוליטית בשישה באוקטובר, זה לא שכל הפצעים התרפאו וזה לא שנגמרו ה... הדיבורים המקוטבים משני הצדדים אבל כן נוצרה בבת אחת אווירה של חבר'ה זה לא הזמן כלומר עכשיו אנחנו עסוקים במלחמה על החיים עכשיו אנחנו לא מתעסקים בבעיות של האתמול את, את המלחמות של האתמול נשאיר למחרתיים אחרי שנהיה יותר בטוחים כרגע אנחנו עסוקים מאוד בצורכי הביטחון שלנו ואצל חלק גדול מהאנשים זה משפיע לטובה במובן זה שזה גורם להם לשים בצד מריבות קטנות ולהתרכז בבעיות הגדולות זה באיזשהו אופן מחזק את הלכידות של הקהילה ומזכיר לה שוב זה, זה תזכורת איומה אבל זאת תזכורת שהאויבים שלנו שולחים לנו מעת לעת מה חשוב באמת מה חשוב באמת אה, אנחנו מתקוטטים פה ושם על כל מיני דברים שפתאום כשמגיע אירוע כזה אנחנו מבינים ונזכרים מה חשוב באמת מזכירים לנו את זה בישראל, מזכירים לנו את זה גם בעולם. התופעות, התופעות של אנטישמיות שאנחנו רואים בהרבה מאוד קהילות, בהרבה מאוד מדינות, ברשתות החברתיות, בהתנכלות ליהודים בכל מיני מקומות, בהפגנות שיש בהן קריאות מאוד קשות נגד יהודים, בדברים שקורים באוניברסיטאות ובקמפוסים בכל מיני מקומות בעולם, מזכירים לנו מי אנחנו ומה סדר העדיפויות שלנו שוב זה ברור שזו תופעה מאוד שלילית אבל מבחינת העוצמה של הקהילה אפשר להשתמש בזה כמנוף לחיזוק של הלכידות והעוצמה המשותפת זה הצד האחד הצד השני וגם הוא קיים וצריך לקחת בחשבון שיש גם תגובה כזאת שאנחנו נראה אותה בכל מיני מקומות והיא תגובה של אנשים שמה שנקרא יורידו את הפרופיל היהודי שלהם. כלומר אנשים, בין אם אלה יהיו ישראלים ויהיו ישראלים כאלה, שיגידו לעצמם המדינה הזאת היא מקום מדי מסוכן, מדי בעייתי, אנחנו לא רוצים לגדל כאן את הילדים שלנו וילכו למקומות אחרים. אני עושה עכשיו מחקר השוואתי של דברים שקרו בישראל אחרי כל מיני טראומות וטרגדיות אז נגיד השנה שבה הייתה ה... ה... הירידה המקסימלית מישראל עזיבת ישראל ברמה הגבוהה ביותר הייתה ב-1974 אחרי מלחמת יום כיפור זה לא מפתיע מלחמה מהסוג הזה מייצרת זעזוע מאוד קשה שגורם לסוג מסוים של אנשים ואני לא מגנה אותם לא משבח אותם ולא מגנה אותם זו תגובה טבעית שאני מבין אותה של אנשים שאומרים אנחנו במקום כל כך קשה וכל כך מסוכן מרגישים לא נוח לחיות. אותו דבר אנחנו נראה גם בקהילות יהודיות בעולם. מי שהדבר הזה חשוב לו, באיזשהו אופן יבין שאם זה חשוב לו הוא צריך להיכנס יותר לעומק. לתרום יותר, לבוא יותר, להשקיע יותר, ללחם יותר למען הקהילה ולמען הזהות שלו. מי שהחשיבות של זו נמצאת מבחינתו בדרגה יותר נמוכה, או שהפחד שלו הוא פחד יותר גדול, יכול להגיד, האמת, אני לא יודע אם זה שווה את זה, זה מדי מסוכן, זה מדי מפחיד, יש לי ילדים קטנים, אני אוריד את השרשרת של מגן דוד, אני אוריד את המזוזה מהדלת, אולי השנה זה לא שנה מתאימה לנרות חנוכה בחלון, אני אחשוב פעמיים אם אני רוצה ללכת ל-JCC, שהוא מקום שמזוהה כמוסד יהודי, אני ארשם לקאנטרי קלאב. שאיננו מזוהה עם הקהילה היהודית כי שם יותר בטוח כל מיני תהליכים כאלה של הורדת פרופיל גם את הדבר הזה אנחנו נראה כלומר אנחנו נראה תגובה שהיא תגובה שוב שלוקחת אנשים באיזשהו אופן לכתבים או ליותר מחויבות ממה שהייתה עד עכשיו או לפחות מחויבות ממה שהייתה עד עכשיו רק מעט מאוד אנשים יישארו בדיוק במקום שהם היו בו כי המצב השתנה בצורה כל כך משמעותית שאתה מוכרח להגיב אליו באיזה אופן. אתה לא יכול להגיד, טוב, המצב השתנה דרמטית ואני איפה שהייתי. המצב השתנה דרמטית, אתה, כל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, מגיבים למצב חדש. איך מגיבים למצב חדש? או אומרים, במצב הזה אני צריך להיות יותר, או אומרים, במצב הזה אני צריך להיות פחות. עכשיו את, את התגובה הזאת אנחנו נראה... זה שישראלים פתאום הולכים עם מגן דוד זה תחושה רק מסביבי או שזה באמת במחקר רואים את זה? זה באמת אנחנו רואים... את מגן דוד השארתי בפריז כשעליתי לארץ כאילו עליתי לארץ לא צריכה מגן דוד כאילו זה היה... אתמול הלכתי בערב לטייל עם הכלבה ופתאום שמתי לב שהשכן שלי פה אני לא יודע מתי הוא עשה את זה כי רק אתמול שמתי לב שמתי לב שמודבק לו על חזית הבית דגל ישראל ענקי מוצמד עם מסמרים. עכשיו, זה לא יום העצמאות עכשיו, זה לא, כלומר, זה לא איזה, זה ברור שהוא כסוג של תגובה אינסטינקטיבית לאירוע הזה, הרגיש צורך. אנחנו רואים אגב גם מכוניות נוסעות עם דגלים. הצורך הזה להפגין הזדהות עם הקים, אנחנו רואים אותו בישראל מאוד חזק. ישראל הזדמנו את הביטוי מלחמת העצמאות השנייה. נכון, נכון. אז, אז הביטוי הזה של או העלאת רמת ההזדהות או הורדת רמת ההזדהות אלה שתי התגובות האפשריות וצריך לצפות לשתיהן כמובן שאנחנו מקווים שיהיה יותר מאחד ופחות מהשני שוב זה, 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 זה טבע האדם שחלק מהאנשים באירוע מהסוג הזה שהם אנשים שממילא או קצת התנדנדו או היו להם ספקות או זה פחות חשוב להם או יש להם סיבות מיוחדות להיות מפוחדים זה יהיה הרגע שבו הם יגידו עד כאן זה נהיה העלות של זה מבחינת האיום עלינו על זהותנו על אנושיותנו על חיינו על ילדינו על מי שזה לא יהיה האיום נהיה מדי כבד ולכן אנחנו מעדיפים לרדת לרקע ואז השאלה האם הם יורדים ירידה זמנית ואז חוזרים חזרה או יורדים ועם הזמן נעלמים זה כבר שאלה שכל אחד ייתן לזה תשובה קצת אחרת זה תלוי גם במשך הזמן ובכמה התופעות יימשכו וכדומה אז זה דבר ראשון להבין, להבין שנוצר מצב חדש ושהמצב הזה מוביל לשתי תגובות שהן שתי תגובות קוטביות דבר שני שחשוב מאוד äh, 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 להבין אותו. הדרמה הזאת שמתחוללת כעת, אני חושב שגם ישראלים רואים את זה כך וגם יהודים בעולם רואים את זה כך, במידה מסוימת מציבה מחדש איזשהו סימן שאלה שאנחנו צריכים לענות עליו בתשובה נחרצת בסימן קריאה על מה שנקרא הפרויקט הציוני. הפרויקט הציוני קם כדי לאפשר חיים בטוחים ליהודים במולדת משלהם ואנחנו רואים שכרגע הפרויקט הזה הוא פרויקט שעומד שוב תחת, תחת צל כבד מאוד נדמה לי שהתגובה כל כך חזקה רגשית למה שקורה עכשיו כמובן זה נובע ממספר ההרוגים הגדול ומהסיפורים הזוועתיים שאנחנו שומעים על, על, על מה שהתחולל ואולי עדיין מתחולל בדרום הארץ, אבל אני חושב שמעבר לזה התגובה הרגשית הכל כך קשה היא משום שבאיזשהו אופן האירוע הזה מציב סימן שאלה בכלל מעל היכולת שלנו לקיים חיים נורמליים במדינת ישראל במסגרת כל מה שאנחנו חשבנו שהוא חיינו ושהוא זהותנו. כי ברור לגמרי שאם אם אי אפשר לחזור לבארי ואם אי אפשר לחזור לסאסא ולאביבים ול... אז כלומר אז המדינה שלנו התכווצה בבת אחת והיא כלומר אנחנו נתחיל בתהליך התכווצות שאין ממנו מנוס אנחנו מוכרחים באיזשהו אופן לייצר מציאות שמאפשרת לנו להמשיך את חיינו במסגרת הגבולות הסבירים שקבענו לעצמנו בלי שהאויבים ירגישו שהם יכולים לאט לאט לשחוק את כוח העמידה שלנו צעד אחרי צעד, כי אם תיווצר הרגשה כזאת, אם תיווצר הרגשה שאנחנו בתהליך שחיקה, גם אם זה לא אומר שמחר בבוקר עומדים להשמיד את כולנו, אלא שזה ייקח עוד חמישים שנה. מרגע שאתה מרגיש שאתה חלק מפרויקט שהוא פרויקט שאין לו עתיד אמיתי, אז אין לך סיבה לחכות, אז אתה, אז אתה יכול לחתוך כבר עכשיו. ולכן החשיבות, בעיניי, ואני חושב שגם בעיני ההנהגה, של אה, אה, ניצחון ושל תחושת ניצחון במלחמה הזאת, ושל החזרת סוג של אה, אה, נורמליות ונוכחות ברורה למקומות ש, שמהם נאלצנו לצאת, אני חושב שהדבר הזה הוא חיוני לא רק במובן של זה יהיה יותר נוח לחיות ככה או זה יאפשר לקהילות להשתקם, הוא חיוני במובן זה שכדי להמשיך לספר לעצמנו בישראל וגם לספר ליהודים בשאר העולם שישראל הייתה ועודנה הלב הפועם של העם היהודי שיש לו עתיד עם כל המצוקות וכל הקשיים וכל האתגרים שעוד צפויים לו יש לו עתיד והוא אה, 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 יצליח להשתקם ולהתחזק, הניצחון והיכולת שלנו להרגיש תחושת ניצחון הוא מאוד חיוני. כי שוב, אחרת אנחנו בעצם נתחיל לשאול את עצמנו שאלות מהיסוד, כלומר איך, איך העם היהודי חי במאה ה-21 אם החזון הציוני לא מתקיים, זה, זה היה המפתח שלנו. במידה רבה לחיים יהודים במאה ה-21, יש לנו מדינה חזקה שמסוגלת לגן על מי שנמצא בה ויכולה לעזור ליהודים במקומות אחרים ולהיות גם איזה סוג של מגדלור ליהודים אחרים והם יודעים שיש להם מקלט בטוח במקרה שלא נוח להם במקום שבו הם נמצאים בו כל הדבר הזה הוא דבר שנשחק מאוד ונסדק בחודשיים האחרונים ואנחנו מוכרחים למצוא דרך להדביק אותו מחדש הדבר שקרה במקביל, ו, ו, ופה יש הבדל מסוים בין ישראל לבין התפוצות, אבל, אבל זה, זה, זה דבר, זה תהליך שהוא גורם לזה להיות עוד יותר חמור, זה שגם מה שחשבנו במידה מסוימת שנגמר, או שכמעט נגמר, וזה תופעה של אנטישמיות ממוסדת, לגיטימית, רחבת היקף, מקובלת, אה, אה, מתאפשרת באליטות, גם הדבר הזה חוזר לחלקים מסוימים מהעולם, ובעצם כל מה ש... נגיד לפני עשרים שנה או שלושים שנה, בסוף המאה העשרים, תחילת המאה העשרים ואחת, שני עמודי התווך העיקריים של הקיום שלנו, שזה ציונות ומדינת ישראל חזקה מצד אחד, ועולם דמוקרטי, ליברלי, שבו האנטישמיות איבדה את הלגיטימיות שלה מצד שני, שני הדברים האלה מתפוררים מול עינינו. אנחנו רואים במדינות הכי אה, אה, מתקדמות ומערביות בעולם, אנחנו רואים תופעות של אנטישמיות כולל במוקדי הכוח הכי חזקים ב, ב, באוניברסיטאות ובהייטק ובפוליטיקה לפעמים ובמרכזי כספים ובכל מיני מקומות כאלה אנחנו רואים את התופעות האנטישמיות חוזרות ברחובות כמובן מה שגורם בעצם להבין שהעולם נגיד שהקרח הוא עדיין מאוד דק העולם שכביכול השתנה אחרי מלחמת העולם השנייה כי כולם הבינו כמה אנטישמיות זו תופעה נוראה כן זה החזיק מעמד 70-80 שנה ועכשיו הרושם מתחיל להישחק והאנטישמיות שוב מצאה דרך להרים ראש אז עמוד התווך הזה נשחק ובצד השני עמוד התווך של מדינת ישראל כמדינה חזקה ויציבה שמבטיחה עתיד לעם היהודי גם הוא נסדק ובמובן הזה אנחנו נמצאים ברגע שהוא רגע מאוד קשה שהוא רגע מאוד קשה שלא ידענו כמותו לפחות שבעים שבעים וחמש שנים כשאנשים אמרת קודם אנשים קוראים לזה מלחמת העצמאות השנייה במובן הזה זה מלחמת העצמאות השנייה ב-1948 הרושם של הזוועות האנטישמיות עוד היה מספיק חזק בשביל שכל היהודים זכרו כמה אנטישמיות היא דבר מאיים מדינת ישראל עדיין הייתה רק בראשית דרכה ועדיין דבר מאוד לא יציב ולא שביר אז לעם היהודי הייתה סיבה להרגיש שהוא נמצא במלחמה על חייו ועכשיו באיזשהו אופן שוב לא לא באותו מידה אנחנו לא אחרי שואה ומדינת ישראל גם, גם לא צריך בעניין הזה להגזים לצד השני מדינת ישראל היא, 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 היא לא עלה נידף ברוח אני לא אוהב את הדיבורים על, על המתקפה על המתקפה ב, ב, ברצועת בעוטף עזה כי על כעל שואה שנייה, זאת לא הייתה שואה שנייה, נהרגו שם הרבה מאוד אנשים והיו שם הרבה מאוד זוועות אבל מדינת ישראל היא מדינה חזקה ויש לה צבא חזק והיא התאוששה מהר והיא הורגת אה, אה, עכשיו באויביה אה, אה, ב, באגרסיביות ו, ובלי הרבה רחמים במובן הזה אנחנו לא באותו מצב שהיינו בו אז ומצד שני הסדקים שניבאים ושמאיימים על הזהות שלנו ועל תחושת הביטחון שלנו ביחס לעתיד, אלה בדיוק אותם סדקים. אם האנטישמיות עדיין איתנו בכל העולם, ואם מדינת ישראל היא עדיין מקום שיש איום ממשי על עתידו, אז אנחנו חוזרים להיות תלויים באוויר באיזשהו אופן. מה שמחזיר אותי לתיאור של אנשים שיגידו אנחנו תלויים באוויר אז אנחנו נחזיק יותר חזק, ואנשים שיגידו אנחנו תלויים באוויר אז בואו נעזוב את החבל ונהיה במקום שבו אנחנו יכולים להיות על קרקע יותר יציבה גם אם זה לא המקום שבו רצינו להיות. אני אעצור כאן, את אני... רואה סלי כבר סימנים עם הראש, אני יודע שהזמן מתייצר. לא, אני מתקצר. רוצה רק להגיד שאני תמיד ראיתי את מדינת ישראל עונה לשתי בעיות, אחת זה אנטישמיות ואחת זה התבוללות. אז יכול להיות שפה יש איזה... מקום דווקא למה שבידינו, אנחנו לא אנשי צבא ולא אנשי קבינט, אנחנו פה אנשי חינוך, לחזק את הזהות החיובית, לא רק הכואבת. נכון, נכון. גם כואבת וגם חיובית. ודווקא בתקופה כזאת, שבה אנשים ישאלו את עצמם מחדש, ושוב, זה, זה דבר טבעי שאנשים ישאלו את עצמם מחדש למה אני צריך את הכאב ראש הזה? למה אני צריך להיות במקום שבו מאיימים עליי ואו מקללים אותי ועוד שונאים אותי ואו מתנכלים לי ואו מפגינים נגדי? אנחנו צריכים לייצר מתוך עצמנו גם את תחושת הביטחון וגם את היכולת לתת תשובות טובות, לתת תשובות שמתכתבות עם ההיסטוריה, שמתכתבות עם ערכים, שמתכתבות עם המשמעות של להיות יהודי פעם והיום, את התרומה, את התרומה החשובה שיש לזהות יהודית חזקה, לתחושת ערך עצמי, לתחושת קהילה, לתחושת שותפות במשהו שגדול ממך, ליכולת שלך לעשות דבר שהוא דבר שלא נכנע לעולם אלא עומד מול העולם ומישיר אליו מבט וגם כשהעולם לא מחייך אליך וגם כשהעולם מתנכל לך ומקשה עליך אתה לא נבהל מפניו ובורח מפניו אלא עומד מולו ב... שוב בפיכחון מצד אחד אתה לא... אנחנו לא רוצים להיות... לרוץ אל התהום אבל אתה עומד מולו בביטחון ובפיכחון ואתה מנסה לייצר תשובות שהן תשובות ריאליות לאתגרים שהעולם זורק עלינו, והוא זורק עלינו אתגרים קשים מאוד. ממש. תראה, אנחנו עשינו פה סבב והבנו שיש אה, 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 הבדל לפעמים בין, ה, כמו שאמרת, האינטליגנציה באוניברסיטאות, אנחנו חשופים מאוד לביטויי אה, אה, שנאה אה, אה, כלפינו, אבל העם... שהוא לא המהגרים מצפון אמריקה, אפריקה למשל בצרפת, יש תזוזה מבחינת האהדה לישראל. אז יכול להיות שאנחנו פועלים פה כנייר לקמוס, לא רק לעצמנו, אלא גם לעולם. יש פה איזה קרב טיטנים, אני לא יודעת בדיוק, יש כאלה שקוראים לזה קרב סיביליזציות. ויכול להיות שאנחנו נאסוף חברים, אבל לאו דווקא מדינות, לאו דווקא ראשי מדינות, לאו דווקא... Uh, מי שחשבנו שהם לצידנו, אבל נלמד. אני אופטימית כמו, אתה יודע, אני עוסקת בחינוך, אני לא יכולה לא להיות אופטימית. אז אני מחפשת משהו בנרות, אפרופו חנוכה, uh, uh, שנצייר שוב את המפה של מי איתנו ומי נגדנו. זאת אומרת, uh, היא, היא משתנה, היא משתנה בהחלט. למדנו על גרמניה היום, כמה דווקא האווירה בחוץ, הקרינה על הבית ספר ואפשרה לו לדבר על ישראל. Uh, ו באיזה, באיזשהו כל, אופן כל, זה... אני, אני מרגישה שלא כל העולם נגדנו אולי זה קצת נאיבי לא כל, לא כל העולם אחל. נגדנו אגב גרמניה היא דוגמה מצוינת אני, אני לא בטוח שהרבה ישראלים מודעים לזה אבל בעצם המדינה שמתחילת המלחמה ועד לרגע זה ממש עומדת לצידה של ישראל בצורה הכי איתנה יותר מארצות הברית אפילו היא לא מספקת לנו נשק כמו ארצות הברית אבל מבחינת האמירה הברורה, המוסרית, החד משמעית, נכון להבוקר, גרמניה היא המדינה הבולטת ביותר במובן הזה. כן. באופן חד משמעית. זה משתנים. בין השאר משום שהגרמנים, הגרמנים, גם ההנהגה שלהם עוד זוכרת, עוד זוכרת את ה... עשו עבודה חינוכית מצוינת. עשו עבודה חינוכית מצוינת. שנים. כן. כמה דורות. כן. שמואל, תודה רבה. אני מצטערת שלא יהיו שאלות, כי אני חושבת שאנחנו מחויבים לאנשים שילכו להדליק נרות עם המשפחות. מי שזה לא בוקר אצלו, כי יש לנו פה אנשים שזה עוד בוקר. אז המון תודה שהיית איתנו ואתה... אני מבינה שאתה כותב את הספר הבא, כי... צריך להגדיר אותנו מחדש, כמו שאנחנו מגדירים את עצמנו מחדש. יכול להיות, יכול להיות שלא תהיה ברירה אלא לעשות גם את זה באיזשהו רגע. אנחנו נשמח להמשיך לשמוע ממך על המלצות ועל מגמות של מי אנחנו ולאן אנחנו.